יסוד חשוב מאוד שעל ידו נוכל קצת לפתור את הבעיות, שיש ויכוח למי שייך הכותל המערבי. הנה, יש לנו פה טבלה מעניינת, והטבלה היא, כמובן פעם אחת בתורה מופיע פה כותל מערבי, כן, כותל מערבי, ודרך אגב, תפילה, מקום תפילה, זה כתוב לפני שפוך תפילה, מקום תפילה, זה המטרה של הכותל, תפילה, והחשוב ביותר, וההוכחה הברורה ביותר, שזה ישראל, ממתי? תשכ"ח, שזה מיד לאחר סיום מלחמת ששת הימים, שהסתיימה סוף שנת תשכ"ז, ובאמת הפיליות והכותל, הכל התחיל לפעול צורה חזקה, ותשכ"ח, זה לא יומן, תשכ"ח, ישראל הפגישה הכי טובה, מלמדת שהכותל המערבי הוא של ישראל. מה שמופיע פה עוד מעניין ביותר, ומוסיף לתמונה וחשוב, שמתו שינה הנחית, מקווה שמתו שינה הנחית יהיה שלב נוסף אולי, יותר מזה, יותר מהכותל המערבי. יש פה את המילה מקדש, אני אשר כבר למקדש, אבל כיוון שתלוי במשיח. איך אגב, מעניין שפה יש יהדות, כלומר יהדות חשיבות גדולה ביותר לנושא הזה. בכל זאת, מה שחשוב ביותר זה דילוג מינימלי של התשובה, לא יומן, התשובה, שזה היסוד שעל ידו זוכים למשיח, ואז זוכים כמובן, כמובן הכותל מערבי, כבר מתשכ"ח, אבל את המקדש אנחנו זוכים עוד, וזה נקווה שזה מתשע"ח, אבל כמובן הוא היסוד התשובה. כל טבלה חשובה, מאוד משמעותית, כפי שאתם רואים, מינימלי, פגישה הכי טובה. בכל זאת, מה ש... החשיבות של זה בעצם זה ללמד את העולם, אבל, נו, מי מוכן להסתכל על זה? אפילו אצלנו יהודים, מי מוכן לקבל את הקודים בתורה, שזה אחד מהיסודות? כפי שאומר לנו הרב פישר, מכתב שזה היסוד של תורה משמיים. ונושאים מעניינים ביותר מתגלים פה. בכל זאת, מה שחשוב לציין, כפי שאמרנו, שטבלאות כאלה, כשמאמינים בתורה, אז אפשר להוכיח ממש בעליל שהכותל המערבי של ישראל, ותשכ"ח, כמובן חזר אלינו למקור, אבל גם שמתשע"ח, השנה הזאת, על ידי התשובה, אפשר לזכור למשיח ולמקדש, היהדות, זה יסוד של הכל. כן, טבלה חשובה ומעניינת ואקטואלית. רק לצערנו עדיין צריך להתחזק באמונה בקודים בתורה.